ישר, חכו. למה כולם... איזה יופי, פה אין זונות שיכולים להתעקע בכלל. תראה, מרקט, מה הקטע של הדוכנים? למה כולם פה למצב פסיבי? לא, אתה לא יודע, כי כאילו... גם ארבלי לקח קסטום, ארבלי עם קסטום. כי כולם נפגשנו. זה לא כיף זה? כן. מה זה? מה? אי אפשר להעיף אחד את השני. הולי שיט! לא, לא, לא! לא, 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 לא. I kick your ass like a motherfucker that you are. Yeah, bitch. Yeah. look at me. אבל כולכם עם רכבים יותר מהירים משלי, מה הקטע? אין לי קוסטום, לכם את הקוסטום. מה? אני מה זנטורמו הזה. זאת אומרת שאתם לא יכולים לנצח, זה מפה שלא מהירות, זה מפה שאתה יודע, לך לדעת יאללה, תפסיק זיין את השכל. יאללה, יאללה. סתם חרטא, המפה הזאת לא כזה לא משהו, אני אומר לך עכשיו באמת. מה, למה? זה לא ניסי, באמת איך אחת הקשות, עשינו אותה כבר, אביר. כן, זקה, עוד שנייה בחפה. למה אי אפשר לתקוף אתכם? מה הקטע? לתקוף עלק, להעיף אתכם. אני לא רוצה לנסוע. זה כנראה שזה על פסיב מוד. לא נגעתי הבן זון. לא, זה נראה לי ככה המפה, לא? לא, היא לא הייתה ככה. יכול להיות שייקח רגע ממש קצרה. אמרתי לכם, יותר מדי האחריות בידיים שלי. מקום שלישי אין מצב, לא, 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 לא. הרביעי כבר, יאללה. לא, שכונות המזדהים של השוק! לא! של השוק. סימה של השוק! שוק יום שלישי מזדהה. זה עלול להרכיב את הכל. זה עלול המניאק שם את זה פה, העובד הזה. בואנה, בואי סליחה, אני לא נוסעתי מה. ואמא שתקשיבו, כל פעם שאתם עושים פה תאונה זה בגלל שעלול לעשה לכם עין הרע. לא הבנתי, סיימתם כבר סיבוב כאילו? כן, אני... מי מקום ראשון? בואנה, אביאל, מקצוענים אלה, אביאל. גם סיימתי. לא, נפלתי. אני עוד בראשון, ברב בראשון. אני בראשון בהתחלה. מאיפה הוא יצא? כן, לא, לא בסופו, עוד לא סיימתי. אני למכה בשנית. תעלו לזה, תאמין לי. בואנה, האוטו שלי איתי, הוא לא מגיע אפילו לזה. אני על הכביש איך אני חוזר אליכם. מה זה? מי זה מדבר ככה כאילו שומעים אותו מקופת חולים? איזה ציורים. אבל רגע, זה לא הוגן, אבל אני על הכביש. אז תעשה איפה ארוך. מה זה אחר הזה? לא מצליח. איפה ארוך, יא מסלול. זה עושה לך ספאון. לא, נו, אני לא מצליח כל הזמן. מה, אתם עדיין בסיבוב ראשון? מאוד מפואר. בסיבוב שני, רבאק, לא מצליח. תקשיבו, אני לא מצליח, יש פה חרא, אני לא מצליח. חביץ' שטוק, הגיע. יש פה פאק, איך הוא שרמוט. תקשיב, הפעם, באמת, אני לא קשור לנוב, המכונית לא מצליחה, אני לוחץ על W ארוך. וזה נום. אז לא, קצר. נוב. זה נום. זה לא מגיע. עכשיו היית יכול להגיע, אני ראיתי אותך. נכון, עכשיו כן, אבל בסיבוב השני. פשוט קח אני תופעה. בראשון, מה אתה בוכה? קח תנופה, לך אחורה. תקופה שמה סמק, איזה טעות. איי, וואי, גם עם התנופה אני לא מצליח. איזה... אני דווקא הולך לי עכשיו פתאום, לא יודע. אני לא רוצה לשנות את הפסימון הזה. מי מקום ראשון? מי מקום ראשון? אני מקום ראשון. עכשיו כולם לעשות עין הרע נו. לסיים. וואלה, אני מקום ראשון ולא שמתי לב, מי מסגר, אמרתי שכבר... אתה משחק, אתה שמת לב. תן את השכל, אבל תקנם. לא, מי זה? אני אומר, בוא, אם יש עדיין את המוד הזה של הלואוין, בוא נעשה את זה. וואי. כן, נו, המוד של... לא, בוא נעשה. נשאר לתמיד, יא מפגר. בוא נעשה, בוא נעשה. חשבתי המכוניות לא נשארו לתמיד, נכון? המכוניות לא. וואי, אלו יזיין, מה זה, אתם עושים לופ שלישי? איזה מכוניות? איפה אני רואה בכלל את הלופ שלי? אני לא רואה פה את כן, הלופ. גם אני לא רואה את הלופ. על מה אתם בלופ לחצים? שלישי, בדוק. עברתם יותר מפעמיים את המרקט נראה לי, לא? כן. פסוק. רגע, לא צריך את המסורת המרקט. המרקט זה כאילו זה יש! על הגן. זה לא מגיע. אני בלופ שלישי. גם אני לא מגיע, אין, אי אפשר ככה, מה, לא. המכונית שלי לא טובה, אני אומר לך. הייתי צריך לקחת את זה, את בלי ה... החוץ של ההתחלה אי אפשר לעשות כלום. תקשיבו רגע. ה-T20 הכי טובה, ה-T20. למה אתם נרסים לי בדברים? תקשיבו רגע. יו. אחרי זה אני רוצה שנעשה ווין, זה ממש כיף. בסדר, בוא נעשה, אני האוסטני מחליט. אחרי זה עושים את הלואוין פלייליסט, וואי, אני רוצה שנעשה את זה כולם, זה יהיה אחד הצחוקים. אמא שלך לא, אין תנופה, אין תנופה!
אללהו אכבר. לא חסה, יש כמו לוסי שהיא חרמנית, די כבר. עדן. חייב שתראו אותי, זה לא מגיע אפילו. מי בסיבוב רביעי? אני עדיין בסיבוב ראשון. אני בסיבוב רביעי. אני ראשון! יואו, שקט! זה תדעי מה שאתה בדוק, עברתי את השוק פעם אחת, עשיתי סיבוב אחד, אחת בסיבוב וזהו. אישית, בלו לו די, אני עדיין לבד, אללה, נו מה. אליאור עקף אותך, אליאור. אני מקום ראשון! כפרה על... אליאור, אתה עם הכחול? לא, אני זה טורנט. זה באסה, אם זה לא היה פסי מוד, הייתי נשאר רק כדי לעצור אותו. כמו זין, אני הייתי עומד לכם איפה השוק של הלולה, הייתי זין. איזה כיף, עברתי את זה סוף סוף. יא רבאק, אני לא מאמין אבל של מקום חמישי. זונה. יואו, לא מאמין. אליאור, איזה תיפול מישהו. אמן, אליאור, אמן, עלול לעשות זה בעין מקום הרעש. שני. או, איזה דריפט, אפילו עלו לו לעצור אותי, הדפוק. וואלה, מי משוגע, מי משוגע. אל לא, תשתמש. יאללה, מקום שני זה גם מכובד. מקום אני יודע מה שלישי, אני- אחי. חרא מרוץ. דוד לא עובר. תקשיב, זה לא... אני בקפיצה הראשונה, והיא לא מצליחה, המכונית הזאת מאפנה. היא לא נוסעת. זין, את קופץ מהגג. הוא אימן את לא יודע, לא יודע. הנה. הצלחתי. איך הוא מצליח? איזה, בואנה. לבן, מי זה? עמק, נפל. זרנה לבנה. אני, קוסומה, אבי. אני עד עכשיו פה, אני בסיבוב הראשון. לא רוצה לסיים מקום רביעי, רוצה לסיים מקום שלישי. את הראשון לא הצלחת. איזה- עוד לא עשיתי אפילו סיבוב אחד. מה אתה רוצה? מי אתה? יואו, קוסומה. אבל... לפחות יש את הלולה, יעזור לי קצת, אולי אני מצמצם. אני מקום שישי, איך זה יכול להיות? אני בקו התחילה, איך זה יכול להיות? עשיתי עליו אחד, אני לא מאמין. אני לא. לא, קוסמק. אביל, אתה בטוח שאתה לא בקוסטום? כאילו מה שבנית או משהו? לא, אני לא בקוסטום. אליאור, תראה אותי, אליאור. אין לי זנטורנו איזה מכונית? בקוסטום, אין לי זנטורנו. איזה מכונית יש לך, אביל? לקחתי זנטורנו ואין לי ברגיל. אבל תאמין, הייתי זה מה צריך שיש לך לקחת באונליין. צריך לקחת את ה-T20, זה סתם מאפן. כן, הבנתי מה זה. ככה אני מקום חמישי עכשיו. לא. טוב אותך, זה טורמו הזאת בכלל לא מכונית. זה פח, זה... למה אתה לוחץ סייף ארוך, שי? מה, למה, מה עושים? למה אתה לוחץ סייף ארוך? כאילו, מתי שאתה נופל זה עושה לך ריספאון. לא הבנתי. זה לא. מה לא? לא, יא בן זונה, אני זה עדיין כן, תקוע זה באותו כן. מקום, עשית כבר סיבוב זה עליי. לא. לא, אתה לוחץ הרבה זמן, זה לחפש אדום. עוד מעט אתה תגיד לו, יאללה, אני... מקום שלישי, חברים. הבנתי, אביל, על מה אתה מדבר, אביל? מקום שלישי. איך הוא גאה בזה? אומר, אם עכשיו אתה כזה באוויר, ואתה נופל... איי, יואו. דוד, תשמע תגיד, דוד, אתה לא... האוטו שלך לא שרוף. מה אתה גיי? דוד לא זז, האוטו שלך לא זז. יש מישהו מאחוריי. האוטו שלך אתה חרא. אומר, זה לא מגיע. איך? וואי, שקט, לא ראיתי אותך מצליח לעשות את זה, באמת. W ארוך, לא נוגע בכלום. תראה, לא נוגע בכלום. תסתכל, תסתכל, לא נוגע בכלום. תעשה קונטרול, תלחץ על קונטרול. טוב, פעם הבאה וואלה חרא מרוץ, אני לא אוהב אותו. למכוניות חלשות זה לא טוב בכלל. האוטו עצמו לא נוסע כמעט. בסדר, אבל תהיה בשקט, תסגור את זה. דוד, אתה תגיד... הנה, תסתכלו. זה לא רק לוחץ מכונית. על W. דוד, אני אסביר לך מה הבעיה. דוד, אני אסביר לך מה הבעיה. קונטרול. האוטו, הוא קלט שאתה גיי, אז הוא לא רוצה לנסוע. כשאתה כן, רוכב עליו. ידעתי שהוא ירד עליו, יאללה. לא, מה, הצלחתי. דוד, תלחץ קונטרול שאתה לא קופץ. הצלחתי. ארבלי, למה אתה קונטרול, לא הנה. מצליח? ארבלי, לאן אתה הולך? מה לאן אני הולך? רגע, לא הבנתי איפה קונטרול, אתם, אני לא דוד, רואה. קונטרול. עכשיו תסתכל, פה בחיים אני לא אצליח, תראה. הנה אני בא. שקט, הצלחת, נכון? אבל עם קונטרול, דוד, הצלחתי אחד, קונטרול. כן. הנה, דודי פוז. תראה. קונטרול. זה אפילו לא מגיע. זה לא מגיע. לא מגיע, לא מגיע, יש פה בעיה, אני אומר לכם. I'm going to dance. אללהו אכבר. או הנה, סוף סוף, עובד לי טוב. איפה נועה? נשמע לכם, יש פה בעיה. באמת. סוף סוף עובד לי טוב, אבל לקראת הסוף עבד לי טוב. קוסומה, מה זה שווה? אחלה איזה רדיו. בושות, אפילו לא מסתכל לסוף. חליו מקום ראשון. שי, כמה אתה עשית? אוכל לא הגאווה, עשיתי סיבוב, אתה מעלה, אני הייתי בהתחלה.